מה את יודעת על אבא שלך? דיברתי איתו על הנושא הזה, אולי בגיל 35. זקנים וילדים נהרגו שם. לא ידעתי שאבא שלי ניצול שם. אבא שלי זה אבא, זהו. הרבו אבא שלי, שם בדרך הזה. ההיסטוריה היא היסטוריה של אנשים. למרות שאנחנו הופכים את זה לעמים ומרחיקים את זה מאיתנו, זה בכל זאת היסטוריה של פרטים. תהרג אותי אבא שלי, אני ארג לך. גמרנו. אבא התחבא ביער במשך שנה שלמה. אוכל, חיפשנו אוכל. את מרבת פה רגש בתקופה מאוד אכזרית שבה הרגש לא פעל. לא פחדת. אני פחדתי. הם פחדו ממני יותר, אני לא פחדתי שום. זה מספיק היום. לא, אני אומר משהו, אני יודעת, אבל תפסיק כבר לדבר על זה. נגיד, אם הבן שלי בוכה, אז אני כועס עליו. אתה חי, אתה קיים, מה אתה בוכה? אין דבר כזה. מה, מה הרגשת? הרגשתי להרוג גרבנים מגבר. נקמה, אני מקבלת את זה בצורך שהיה צריך להיות. אתה מסתכל מה שהוא חבר עושה, זה עושה, זה עושה. ככה זה אנחנו היינו. יד אחת, היא ראש אחת. אני עברתי את כל המלחמה, אני אתן שהם יהרגו אותי. נתתי להם בשביל אמא, בשביל אבא, בשביל שתיהם. בשביל כול. אמרו להרוג, להרוג. שבויים אנחנו לא יכולים לקח. למה אלוהים לא שלח מישהו לי להוציא אותו משם יותר מוקדם?